החשיבות של גילוי מוקדם של סרטן השד במדינת ישראל נובע מכך שההיארעות היא מאוד גבוהה, אחת לשבע, שמונה נשים עשויות לחלות במחלה. עקב כך, יש לנו מספר בדיקות, ממוגרפיה, אולטרסאונד ו-MRI, אשר יכולות לתת לנו את האפשרות לגילוי של המחלה בשלב מאוד מוקדם, ועל ידי כך המטופלות לא יצטרכו לעבור סבל מיותר על ידי טיפולים מיותרים. לכן מאוד מומלץ שנשים בסיכון גבוה יתחילו בגיל מאוד מוקדם את הבדיקות, בדרך כלל בגיל בין ה-30 ל-40, ונשים שיש להם סיפור משפחתי מגיל 40, אחת לשנה או שנתיים, ממוגרפיה ואולטרסאונד, ומגיל 50, אחת לשנתיים. גילוי מוקדם יכול להציל חיים.